תהיו איתי. אני עומדת על המספר טלפון, אני רוצה לכאן למשוך את מספר הטלפון, אני הולכת לפונקציות, וכאן יש לי חפש אחר פונקציה. אני יכולה להגיד מה אני רוצה, אני רוצה למצוא ערך מתוך, או להקליד את שם הפונקציה שאני רוצה. ולוקאפ. קיבלתי אישור, קיבלתי חלון חכם. בסדר? בלי להקליד. קודם הקלדתי מההתחלה עד הסוף כולל פסיקים, כאן הכי פשוט וקל. ולוקאפ ואליו כתוב לי, הערך שיש למצוא בעמודה הראשונה של הטבלה יכול להיות ערך הפניה או מחרוזת של טקסט. בסדר? אבל אותה מחרוזת של טקסט, כהן יהיה לי מאוד קשה להשתמש בו כמפתח. מפתח חייב להיות ערך ייחודי. כאן אני מבקשת מה אני רוצה למצוא, אני רוצה למצוא את זה, את F1. איפה אני רוצה למצוא אותו? Table Array, טבלה. של טקסט, מספרים או ערכים, ממנה מאוחזרים נתונים. איפה היא נמצאת? בגיליון אחד, אני מסמנת אותה. היא חייבת להיות ממוינת, היא חייבת להיות בעלת מפתח ייחודי שאין שני לו. רק אחד. סיימתי. איזה מספר עמודה אני רוצה? מספר טלפון, איזה מספר עמודה אני רוצה? 1, 2 או 3? 2. 3, 2 היה שם פרטי, 3 מספר טלפון. בסדר? אתם רואים שכבר יש לי את תוצאת הנוסחה? אישור? נראה אם הוא צדק, נטלי זה 8765, נטלי 8765. יש? בואו נעשה מגדר. אנחנו צריכים רק לזכור שמגדר זה אינדקס כל נאמבר מספר. 4. אני חוזרת ל-VLOOKUP, להקליד חלון, לא צריך, מקלידה דווקא, VLOOKUP, בסדר? פותחת סוגריים, בטאב, מה אני מחפשת? איזה value? את זה, בסדר? פסיק, איפה נמצאת הטבלה שלי? מסמנת את כולה, יש? איזה מספר עמודה אני רוצה? 4. סגרתי סוגריים. מה אני צריכה לקבל, בן או בת נטלי? בסדר? יאללה. מגניב.